היי. התחלת לצלם? מה לא? כן. אז רציתי. היי. היי. אנחנו, אני והוא, אנחנו. רוצים לעשות מתנה הליכה, דר, היקר, הגרעינר, המוכשר. העכבר. ואנחנו רוצים לעשות כזה יומן מסע ברחבי תבל צור יצחק היפה, שם. וואו, אנחנו פה, היי, אנחנו... היי. חזר. איפה הייתי? שצור יצחק הגדולה. אל תגיד צור יצחק, עוד פעם יתחיל לצלם את זה שם. טוב. ואנחנו הולכים עכשיו לראיין אנשים אקראיים ונשאל אותם שאלות עליך, דר, היקר, המוכשר. וזהו. אנחנו בדרך לגן שעשועים. גן שעשועים. השעה 9:04-770. מה 5? משהו אמר. ואנחנו נתארז. הולכים לגן שעשועים. זה משאית! מאוד מקווה שנשרוד את זה. כן, ביי בינתיים. ביי. אתה מכיר את דהר? באמת? כי גם אני עצוב שהוא על זה, ואני מבין אותך. אבל בוא תספר לי קצת מה אתה לוקח ממנו לחיים. אוקיי. אני ממש שמח שאתה משתף פעולה, כי לא הרבה הסכימו, ואני ממש מודה לך. אבל נגיד, מה ההשראה שלו שאתה לוקח את זה? אתה מכיר את דהר? בוא, דהר. מה הוא היה בשבילך? באמת? דהר, הוא גרעינר באיחוד. באמת. בוא. איך אתה לוקח את ההשראה שלך מהדמות שלו שהוא היה פה? באמת. אוקיי. אתה מאוד עצוב שהוא עוזב? גם אני עצוב, אני מבין אותך. אוקיי. צריך לעשות קקי. אוקיי. ביי, תהנה. מכירה את דהר? דהר. אוקיי. איך את לוקחת את ההשראה שלך מהדמות שלו לחיים? אוקיי. מה הכנת ליום הולדת? כל שנה יש לו יום הולדת. לא, אבל זה היה כאילו בחודש האחרון. לא יודע. אתה סתם עם 100% שומע דברים? אוקיי, מגניב. אז מכירה את דהר? ואיך, כאילו, אם שאת הולכת, פוגשת את דהר, מה את אומרת לו ברחוב? אני פשוט עוקפת אותו, אני לא מכירה אותו. קצת נכבדות, לא תזיק לאף אחד. אבל מי אני שאתי? איך קוראים לך? אנחנו נפגשנו פעם בעבר? לא? מישהו אקראי לחלוטין מהרחוב. כאילו מהסוף, לא משנה. מהסוף? אתה יודע מי זה דהר? הוא הגיע לתומו. לקנות בורקס. מי? זה הגרעינר שיושב באיחוד החקלאי. יפה. מה זה איפה חקלאי? בן אדם שמכיר אותו. לא יודע איך להסביר. הילד גאון. כיפיות. גאון. האיחוד החקלאי זה תנועת נוער, נכון? מה דהר בשבילך? אתה חניך בתנועת נוער? חכה, תן. לא, אתה תוקף אותו כן? בשאלות. כן, באיזה כיתה אתה? היי. מה שאלת אותו? מה דהר בשבילך? מה דהר בשבילך? פעם גרעין. מצחיק לפעמים. איך אתה לוקח את ההשראה שלו מהדמות שלו? מה אתה מגדם? טוסי. אל תצלם את זה. זה לא לגילו. שלום. מה אתה רואה בו בתור עצמו? כאילו מה אתה לומד עליו בשביל החיים שלך? מה אתה לומד? למדתי לעשות צפלית החורש. עברנו יום שלם
צילמנו אנשים, ראיינו אותם. לשאול שאלות עליך, דב. הגענו למסקנה אחת. כולם אוהבים אותך, כולם מכירים עצובים. אותך, כולם עצובים שאתה... טוב, עכשיו בוא נדבר רציני. אולי הסרטון הזה לא יצא כל כך רציני, אבל זה אמור לשקף את מה שאנחנו מרגישים. אנחנו עצובים מאוד שאתה עוזב, וזה לא פייר שאתה עוזב. אנחנו אוהבים אותך, דב. מאוד. ותבוא לבקר. זהו, זה מכולם. ביי.